התמונות היום שלנו הן לא מצחיקות. והתמונה שלנו היא כמובן מגיעה מג'נין. רכב של צה"ל נכנס בטעות, חצה את מחסום ג'למה. כמו שהבנתי, הוא לא קיבל את השטחים המסוכנים, לא הדליק את הרובריקה הנכונה בווייז, נכנס לתוך ג'נין, ואלמלא, וצריך להגיד, ואלמלא שופים, שוטרים פלסטינים, שמנעו ממש בגופם, כולל ירי באוויר, היה לנו פה עסק עם לינץ' שסופו מוות של שני חיילי צה"ל. או חטיפה, שזה יכול להיות הרבה יותר... דור אידר! טוב, אנחנו... זה לא חדש לנו. אנחנו ערים לדבר הזה 150 שנה כבר. לא התרשמתי עד עכשיו שבני דודנו עושים את זה מכיוון שהם סובלים ממשהו. הם פשוט עושים את זה מכיוון שאנחנו פה. אין פה איזה משהו חדש. אנחנו צריכים להיזהר. אלה שעשו את זה, השוטרים הפלסטינים, צריך להגיד להם תודה רבה. גם אנחנו עושים את זה כשהם נכנסים אלינו, אף אחד לא פוגע בהם. אני חושב שמדי יום נכנסים 150 פלסטינים. לא צריך להגיד להם שום תודה רבה, קודם כל. הם עושים מה שהם עושים כדי להגן על האינטרס שלהם, וזה ברור. הם הסתכלו איתמה. וואו, אפשר ללמוד מהתמונות האלה שני דברים. א', אפשר ללמוד כמה טמבל מי שעשה את אוסלו ונתן להם וזה, ויצר איזשהו גבינה שוויצרית כזאת, איזה מין מובלעות כאלה, אי אפשר להבין את זה. טעות אחת, גם אצלנו בחברון. טעות אחת, ואתה גומר עם החיים שלך. אבל מעבר לכך, זה מלמד על אובדן ההרתעה הישראלית. איפה הימים שעל דבר כזה ממשלת ישראל הייתה מכניסה גדוד לתוך ג'נין ומטפלת בזה? א', חכה. לא בטוח שלא יטפלו באנשים שביצעו את ניסיון הלינץ' הזה. אני חטפתי הצוות משתי סיבות, שניהם קשורות לחיילת שצולמה שם. האחד... זה שזה מתואר בתקשורת הפלסטינית בתור תמונת ניצחון, והם פרסמו תמונות של לפני ואחרי. אתה רואה את החיילת לפני שהתנפלו עליה. באמת חיילת יפה כל כך, יותר מאהד תמימי אפילו. ואת התמונה אחרי, כשכל הפנים של השטופות דם, ואני אומרת, יש איזה משהו, כשאתה רואה דבר יפה, ומה שאתה זה... אתה נפתח בנעמי שמר, מה שהיא אמרה, מה שגרם לנחום ברנע להגיד שהוא יעבור את הכביש, שהוא יראה אותה, שהיא אמרה שהם אוהבים את זה חם ומעביל את הרצח שלהם. כן, ואתה רואה את הבחורה יפה, וזה מה שאתה רוצה לעשות לה ולהתרברב את זה, והדבר השני, שאני חושבת שזה מזל גדול שיצאו משם, אני תוהה למה אפשר לחטוף ממנו את הנשק ולמה צריך את האקדח של המשטרה הפלסטינית ולא החיילים שלנו שהשיבו. אגב, יכול להיות פה שנייה, לפני שאני לוקח מארי איתה, אני אגיד לך מה, יש סיכוי שאם הם היו פותחים באש בתוך רכב עם נשק ארוך, היה נגרם יותר נזק מאשר תועלת? תקשיב. בפרט שאני לא משוכנע שהחיילת הזאת מיומנת עד כדי כך בשימוש בנשק שלה. החיילים האלה לא יודעים לראות. החיילים האלה זה אנשים שעשו טירונות כלל צהלית ושמו אותם באיזה מפחת או באיזה מפקדה, והטעות שלהם שהיא נכנסו לשם. ואני שואל את עצמי, למה תמיד התימהון הזה? נכנסים האזרחים הפלסטינאים שם, שאתה כל כך שונא, הם רואים בצהל כוח כובש. אני לא מבין, חס ושלום שאני לא מצדיק אלימות, לא מצדיק אלימות, אני באדם שלא יכול לראות דם בכלל. אבל הדיסוננס הזה, שמצד אחד אתם אומרים הערבים רוצחים, ומצד שני שנכנס רכב של צהל והם רודפים אחריו, התימהון הזה, זה מה דיסוננס הזה? זה לא בני אדם, בני אדם לא מתנהגים ככה. בני אדם לא מתנהגים ככה, זה חיות אדם? יש לי שאלה אליך. מי שרוצה לעשות איתם שלום, חי בספארי. זה נכון, בן אדם נכנס למטוס של חיל אוויר ממוזג, זו עוד פצצה של טון, זה בן אדם. אני מסכים איתך דרך אגב. אתה משווה? לא, ברור, כי בן אדם הוא לא צריך את החון. בין המחבלים נאלחים האלה לגיבורים שלנו ששומרים עליך. אם היה נכנס לתוך החברים שלי ושלך, החבר'ה הטובים של ברוך מרזל, עכשיו היה נכנס כוח צבאי פלסטיני, לא היו עושים אותו דבר. ככה? בדיוק אותו דבר. ארי, אבל יש פה, חסר לך רכיב אחד נורא קטן. שנייה, אני מזיע דקה. כן, אנחנו צודקים. אנחנו צודקים. יש הבדל בקרב, במלחמה, בלינץ', בפוגרום. יש צד אחד שצודק וצד אחד שלא, ולכן יש הבדל מהותי בין המטוס הממוזג שמפיל פצצה לבין המון של אנשים. זה שלנו, זה שלנו, זה שלנו, זה שלנו, זה אנחנו צודקים.